אני במקרה שייך לחברה, ואני אומר לכם שהאוזניות האלה זה דבר מדהים, אוקיי? שווה לכם, למי שלא זוכה, לגשת לחנות קרביץ הקרובה ולבדוק את האוזניות האלה, באמת מוצר שווה, ואולי תסמכו את החמוד הזה פה, כי נורא חסר לו המון כסף. אני יודע אישית, דיברתי איתו מסכן, יש לו מינוס רציני בבנק. יפה. עכשיו אנחנו רוצים לעבור לעניינים הבאים, אוקיי? בעניינים הבאים שלנו, אחרי הסורים קרוב, זה החבר'ה השניים מטבסקו. טבסקו רייט סול!